שלום לך יום השבי, שלום לך יום השבי. בפרשה מובא שאברהם אבינו חשקה נפשו לקנות את החלקה הזאת בשדה עפרון, מערת המכפלה. שם זה המקום שהוא רצה לקבור את שרה, ושם זה המקום שהוא רצה להיקבר בבוא הזמן. אבל אמרו לו שהמערה הזאת שייכת לעפרון החיתי. ניגש אברהם לעפרון ואומר לו, אני רוצה לקנות ממך את המערה הזאת. עפרון אומר לו, מה הבעיה? נשיא אלוקים אתה בתוכנו, במבחר כברנו כבור מתך, ולא רק זה, אלא השדה נתתי לך, והמערה אשר בו לך נתתיה, לעיני בנעמי נתתיה לך כבור מתך. עפרון גילה פה לרג'יות, היה מוכן לתת הכל, לא רק, לא בכסף, לא רק את המערה, אלא גם את כל השדה שנמצא סביב המערה, היה מוכן לתת לאברהם. אבל אברהם אומר לו, אני רוצה לשלם. אומר לו עפרון, אם אתה רוצה לשלם, אז תשלם 400 שקל כסף עובר לסוחר. ביקש ממנו סכום עצום. מכאן אומרים חז"ל שרשעים אומרים הרבה ואפילו מעט אינם עושים. בהתחלה רצה לתת הכל, כשביקש לשלם, ביקש ממנו סכומי עתק. אבל חשבתי בדרך הדרוש לומר איזה רעיון יפה, מתנה לשבת. ידוע שכאשר אדם רוצה לגרום לאחרים להתלהב ולתרום, אזי אם הוא מפגין את תרומותיו בעיני הציבור, אז הוא מרגיש טוב עם התרומה שלו. לכן גבאי של בית כנסת שרוצה שהתרומות לבית הכנסת יהיו גבוהות, כאשר עולה לתורה יהודי ותורם 50 שקלים לבית הכנסת, שלא יגיד מי שברך שקט שתרם 50 שקלים שבקושי הגבאי שמע את עצמו, אלא יאמר בקולי קולות שמתנדב 50 שקלים לבית הכנסת. ואז כולם אומרים, כל הכבוד. ואז השני שיבוא בתור יגיד, תגיד, מתנדב 200 שקלים. ואז אתה אומר, הגבאי צועק, מתנדב 200 שקלים לבית הכנסת. ואז השלישי בכלל יבוא ויתרום 500, כי כולם התפעלו שהוא תרם 200. אז הוא אומר, אני אתן 500. וככה התרומות נכנסות לבית הכנסת. מה לעשות? לא תמיד הכל הולך לשם שמיים. גם לשם שמיים, קצת כבוד וקצת לשם שמיים. זה אם רוצים, איך אומרים, לעשות דברים טובים. כי אין מה לעשות שבליבו של האדם תמיד תמיד מעורבב, אמא לשם שמיים, גם קצת כבוד, קצת אינטרס וכו' וכו'. עפרון, זה מה שהיה לו. בהתחלה הוא אמר ככה, השדה נתתי לך, והמערה אשר בו לך נתתיה, אבל מתי? שיש לי קצת כבוד. לעיני בנעמי, כולם רואים, נתתיה לך כבור מתך, שלך. אבל אם זה ביני וביניך, רק שנינו, אף אחד לא יודע, חביבי, אין כבוד. 400 שקל כסף עובר לסוחר. שם אתה תשלם. כשיש כבוד, חינם. כשאין כבוד, חביבי, צריך לשלם. הרבה פעמים אנשים נגועים בכבוד. צריך להשתדל שהחלק שלה לשם שמיים, במה שאנחנו עושים, שיהיה הכי חזק, הכי בולט. אין ספק שיש קצת לפעמים נגיעות כאלו או אחרות, אבל אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו, לנקות את ליבנו מכל נגיעה כזו או אחרת, ולעשות את הכל במושלם, למען שמו, באהבה. שבת שלום ומבורך.